טוב, שלום לכולם, שלום לאלה שבאולם איתנו, שלום לאלה שאיתנו בזום, בבית או במשרד. אני שמח מאוד לפתוח את הכנס ה-31 של המעבדה לעיבוד אותות ותמונות. 29 כנסים כאלה עשינו פה באולם או באולמות אחרים פה בבניין. הכנס בשנה שעברה היה כולו בזום, והכנס השנה הוא היברידי. אני מקווה שבשנה הבאה אנחנו חוזרים לארח את כולכם כאן איתנו באולם. ואני פותח את האירוע שלנו להזמין את דיקן הפקולטה שלנו, פרופסור נחום שימקין, לברך את הכנס. פרופסור שימקין, בבקשה. אז ברכתי את הנוכחים והנוכחים בזום, ואמרתי שזה כבוד ועונג עבורי לשאת את הברכה לפתיחת האירוע השנתי הזה, שהוא חגיגה של המעבדה לעיבוד אותות ותמונות ושל הפקולטה כולה. המעבדה לעיבוד אותות, התמונות נוסף מאוחר יותר, אז מי שהיה פה זוכר, נוסדה על ידי פרופסור מלאך לפני למעלה מ4.5 עשורים, ומאז היווסדה המעבדה מהווה מופת לשילוב של חינוך ומחקר הנדסי, מודל לשיתוף פעולה פורה עם התעשייה ולהשפעה על התעשייה, ואבן שואבת של מצוינות. כל זה מתאפשר על ידי שילוב של גורמים הפועלים יחד בהרמוניה, וככה מתחייב, חברי סגל המעולים שהצטרפו לדוד עם השנים, ונוכחים פה, הצוות ההנדסי המעולה של המעבדה לדורותיה, וגם הם נוכחים פה, הדוקטורנטים והמסטרנטים הרבים, שרובם לא נוכחים פה, כי המספר הוא באמת גדול, כולם חוברים ותורמים לפעילות הפרויקטים הענפה של המעבדה, שהיא נושא המפגש היום. המפגש הנוכחי שכבר הפך למסורת מספק הצצה בפעילות הזו, שהיא יוצאת דופן בכל קנה מידה, הן מבחינת הכמות ואולי חשוב יותר מבחינת האיכות. ברחבי הפקולטה מתבצעים מדי שנה מאות פרויקטים של סטודנטים לתואר ראשון במעבדות הוראה רבות, וזאת פעילות שאנחנו רואים בה חשיבות מרובה, אשר מהווה מקור לגאווה עבורנו, עבור הפקולטה ועבור הטכניון כולו. אני יכול לומר ללא היסוס שהמעבדה זו מהווה את היהלום שבכתר הזה. הנשיא הקודם נהג לומר שהפקולטה להנדסת חשמל היא נושאת המטוסים של הטכניון כולו. ואם אני צריך לפרק את נושאת המטוסים הזו, אז המעבדה לעיבוד אותות היא הלב הפועם של הספינה. פרופסור מלאך הזכיר לי שזו השנה האחרונה שבה אני אוכל לברך במפגש זה כדיקן הפקולטה, ואני שמח מאוד שאכן הדבר יתאפשר, גם בצורה, לא רק בצורה מקוונת, אנשי המעבדה נמצאים פה כולם. אני בטוח שבהמשך יוזכר מי שתרם למעבדה ותרם לפעילות בשמו, אני לא אכנס לפרטים, אבל לי ניתנה הזכות להודות לאדם אחד, שזה דוד עצמו. אז דוד, תודה מקרב לב, בשם כלל הפקולטה, על הובלת המעבדה במשך שנים ארוכות, בכישרון, ביעילות ובנועם, במשך קרוב ליובל שנים. אין ספק שמדובר במפעל חיים ייחודי שראוי להתגאות בו, ואני מאחל לנו, לכולנו, שתמשיך להוביל ולהדריך את המעבדה, קודם כל להשלים את היובל, ומעבר לזה עוד במשך שנים ארוכות ומוצלחות. אז מפגש מעניין ומועיל לכולם. תודה רבה. טוב, תודה רבה לפרופסור שימקין על דבריו החמים. ואני מתכבד עכשיו להזמין את ראש המעבדה שלנו, פרופסור דוד מלאך, לשאת את נאומו. שלום לכולם, תודה לדיקן על הדברים החמים, אני כמעט הסמקתי, טוב שאני הייתי בחושך, ותודה שהצטרפתם לאירוע השנתי של המעבדה, כאן באולם ובזום. כפי שנמרוד אמר, זו השנה ה-31 שאנו מקיימים אירוע זה. המעבדה היא מעבדת הוראה ומחקר, ובעת יסודה, לפני 46 שנה, ועד לפני 20 שנה,
הייתי החוקר היחיד בה. כעת, הסגל האקדמי של המעבדה כולל ארבעה חוקרים נוספים, הפרופסורים ישראל כהן, רונן תלמון, תומר מיכאלי ודוקטור יניב רומנו, שהצטרף אלינו אך בסמסטר האחרון. נמרוד יציג לכם אותם ביתר פירוט בעת סקירתו על פעילות המעבדה. דוקטור רומנו אף נאות להרצות בפנינו במסגרת אירוע זה. חובה נעימה היא לי לציין שפעילותנו ענפה בפרויקטים מתאפשרת בעידוד ובתמיכת הפקולטה, הרואה בפרויקטים המתבצעים אצלנו ובמעבדות השונות, מרכיב חשוב ביותר בחינוך הנדסי שאנו מעניקים לסטודנטים שלנו. הפרויקטים במעבדה מקבלים השראה הן מפעילות המחקר של חברי סגל המעבדה ושל הסטודנטים שלהם בתואר גבוה, והן מהצוות ההנדסי של המעבדה ומגורמי התעשייה והמוסדות המשתפים עמנו פעולה. זאת תוכלו להיווכח מהפוסטרים הרבים ומהמצגות שתהיה לכם גישה מרחוק אליהם באתר האירוע. כמו בשנה שעברה, הם כוללים גם פוסטרים, מצגות של סטודנטים לתואר גבוה במעבדה. איכות הפרויקטים וההכשרה שהסטודנטים מקבלים אצלנו ובעוד מעבדות בפקולטה, זוכים להכרה לאומית ובינלאומית. הגם שמדובר בפרויקטים לתואר ראשון, חלקם מתקבל להצגה בכנסים מדעיים בינלאומיים וזוכים בפרסים, כפי שיציג בפניכם נמרוד בהמשך. זה המקום לציין שהמעבדה שלנו הייתה חלוצה בפקולטה בטיפוח שיתוף הפעולה עם התעשייה עתירת הידע במסגרת פרויקטים של סטודנטים לתואר ראשון עוד מסוף שנות ה-80, כשיורם אורחן, יושב כאן, היה מהנדס המעבדה ויזם זאת. הוא גם התחיל לפני 31 שנה את המסורת של הצגת פרויקטים שנתית של המעבדה. אנו יודעים שהפרויקטים המתבצעים במעבדה, בנוסף לתרומתם להכשרת הסטודנטים, מועילים גם לאותם גופים שעבורם הם מבוצעים. העובדה ששיתוף הפעולה נמשך שנים כה רבות, מעידה על כך שאכן שני הצדדים יוצאים נשכרים. נסיים בתודות. ברצוני להודות לכל נציגי התעשייה והמוסדות השונים, הוותיקים והחדשים שמשתפים ממנו פעולה, ובמיוחד לאלה שהצטרפו אלינו כעת מרחוק בזום. אני מודה למנחים המסורים של המעבדה, שרובם סטודנטים או בוגרים שלנו לתואר גבוה, לנספחי ההוראה, לסטודנטים העוזרים, לסטודנטים שביצעו ומבצעים פרויקטים ומחקרים במעבדה, ובמיוחד לאלה שהכינו מצגות ופוסטרים המופיעים באתר האירוע לעיונכם. תודה מיוחדת מגיעה כמובן לצוות הוותיק המיומן והמסור של המעבדה, נמרוד פלג, יאיר משה, אבי רוזן, הדס אופיר ואורי ברית, שבשנת הקורונה עמלו במיוחד כדי שמרבית מפעוליות המעבדה, כולל ניסויים ופרויקטים, יתקיימו באופן תקין. לבסוף, ברצוני להודות לדוקטור יאב מדן, שיש לו קשרים ארוכי שנים ממעבדתנו, וכן לדוקטור יניב רומנו, שכאמור הצטרף אלינו לא מכבר, על שנאותו להרצות בפניכם באירוע זה. אני מאחל לכולכם אירוע מעניין ומועיל, ושוב תודה שאתם נותנים בו חלק.